תחילת הגאולה, איך התחיל? בני ישראל זעקו להשם. ועכשיו עד חג הפסח, ימים מסוגלים מאוד, כל אדם לזעוק ולהתחנן להשם. כל אחד על מה שרוצה מהשם יתברך. לב יודע מרת נפשו, איזה דברים כואבים לו, איזה דברים קשים לו. הזעקות שקדמו אל הגאולה, זה חלק מרכזי בחג הפסח. ועל ידי זה הוציא אותם מצרים, לשנן את זה לעצמנו. הזעקות הם היו שורש הגאולה. אדם רוצה לזכות לגאולה הפרטית שלו בימים האלו של חג הפסח, יקדים לזעוק להשם יתברך. ואם שכח, יכול לעשות את זה גם בפסח. לזעוק להשם יתברך, זה מהשורשים של הגאולה.